הרגש הזולת זה שאת מסוגלת להבין את האדם בלי לשפוט אותו. שאת אומרת, אם אני הייתי הוא, הייתי מתנהגת בדיוק אותו דבר. לא הייתי משנה כלום במה שהוא עושה. אז זה אומר שאת בהרגש הזולת, כי היית יכולה להרגיש אותו, היה מתפתח לך הסיפור מאחורי התהליך של מה שהוא הגיע עד שהוא הגיע לעשות את מה שהוא עשה, שאולי לך מפריע ואולי לך גורם לשפוט אותו וכולי. ואני אקח דוגמה, אם אדם עשה, אני לא יודעת מה, משהו נורא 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 בהיום שלנו, וואו, איזה נורא, איזה. בואי, אם נלך אחורה ונראה את התסריט שנכתב לו לעבור, אז את תראי שהוא לא קיבל אהבה, ואת תראי שכשהוא בא לקבל נראות אולי מאדם מסוים, האדם הזה או שהוא השפיל אותו או שהוא לא התייחס עליו, ולא פעם, במיוחד עכשיו אני לא כל כך מקבלת פרטי, אבל כשהייתי מקבלת פרטי בחול, הגיע אליי איזשהו בחור, והוא שאל אותי, הוא אמר, אני לא מבין למה אני מתחיל דברים ולא מסיים, פשוט לא מבין. ועשיתי איתו תהליך מסוים שהגענו למקום בילדות שלו של מקרה שהוא צייר ציור לאבא שלו, ואבא שלו לא היה לו זמן לראות את הציור הזה, וכל פעם שהוא היה בא להראות לו את הדבר שהוא עשה ורצה להתלהב עם האבא והכל, אבא היה נורא עסוק וחיפף אותו. מבחינה תודעתית, מה שקורה זה שנבנה תת המודע שלנו לאט לאט, שזה סינפסה שחוזרת על עצמה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם במוח, עד שזה מתחיל לנהל אותנו. הדבר הזה מנהל אותנו, אני מדברת כרגע מצד הכלי, לא מצד האור, אבל מצד הכלי זה מצד הנברא, מצד הנחשב, לא מצד החושב. אז אותו בחור הגיע אליי ולא הבין למה, ואז הראיתי לו שבעצם נוצר לו שטנץ תודעתי, שמשכפל את עצמו. וזה מגיע עד דרגה שאמרתי לו, נכון, אתה מתחיל לקרוא כתבה ומפסיק באמצע, או הדברים האלה, וזה נבע משם. והתהליך שהוא היה צריך לעשות, זה קודם כל להבין שאין לו מה להאשים את עצמו בשום דבר. הוא הבין שיש פה תיבת פנדורה דווקא שמתחילה על אבא שלו, וזה נקרא בתודעת הנסתר אבון אבות. צריך לעשות איזו הקלטה לחוד, דווקא אני רציתי לעשות איזו הקלטה לחוד, יש פה כל כך הרבה נושאים, וזה באמת מה שנקרא שהילדים אמורים לתקן בתוכם תהליך שמתקן גם את התהליכים שהאבות עשו בשושלת, ואז הדבר הזה מפסיק. כי זה לתקן מהענף עד השורש, או שהשורש יתקן את הענף, אבל אלה נשמות כלליות שעושות את התיקונים עבור עם ישראל גם כן, ועוברות מה שעוברות, ועד שזה מגיע עד לענף. אז צריך להבין שבשביל לדעת הרגש הזולת ואת לא מדומיינת, זה כשאת אומרת, אוקיי, אם אני הייתי במקומו, ועליי הייתה מולבשת כל התיבת פנדורה הזאת, אז הייתי יוצאת ככה. הייתי חובה את מה שהוא מקרין לי עכשיו. לכן אסור לנו לשפוט אף אדם על שום מעשה שאדם עושה. כי אם אנחנו היינו במקומו, היינו מתעצבים אותו דבר. אני מדברת על ההזדהויות שהוא לקח, כן? יש המון אנשים שאת אומרת, מה, אני הייתי מחליטה אחרת, ובאמת רואים. יש מחקרים עצומים על תאומים ועל התנהגויות של האנשים שגדלו באותה סביבה, אחד הזדהה ככה ואחד הזדהה ככה. ואני תמיד נותנת את הדוגמה שאני צמצמתי על האבא שיש לו 3 ילדים, והוא אומר,
שלושתם רואים טלוויזיה, והוא אומר, ממך לא יצא שום דבר כי אתה רואה טלוויזיה. לילד אחד. הילד הזה מזדהה, הולך לחדר, מזדהה, אבא שלי לא אוהב אותי. וזהו, זה התסריט שכל החיים שלו ייבנו, והתיבת פנדורה הזאת ממשיכה כמו כדור שלג. אבא שלי לא אוהב אותי, אבא שלי לא... עכשיו שילד שם הטבעה תודעתית על הורה, גמרנו. הוא לא יאהב אותו, הוא לא ירצה אותו, הוא לא זה, וזה תמיד תמיד מתרגום לא נכון. ילד שני, גם אליו אבא בא ואומר, ממך לא יצא שום דבר כי אתה רואה טלוויזיה. הילד הזה ילך לחדר ויגיד, וואי, איזה כיף, אבא שלי רואה שיש בי פוטנציאל, הוא אוהב אותי. והדבר הזה, מזדהה עם הדבר הזה ומתחיל להיות יצירתי, מתחיל להמציא דברים, בא מביא לאבא עוד רעיון ועוד רעיון ולאמא וכולם משבחים אותו וזה. האדם הזה יהיה... הוא יצליח והוא יחפש את המהות האמיתית של החיים. ילד שלישי, אבא בא ואומר לו, ממך לא יצא שום דבר כי אתה רואה טלוויזיה. אלה, ההזדהות הזאת שהילד השלישי יעשה, שהוא יגיד, אני עוד יוכיח לאבא שלי, הם בדרך כלל הכי מסכנים, כי הם חיים בשביל להוכיח לאחרים. והם יחפשו לקבל אישור מאחרים מבחוץ, ולא יבנו זהות משלהם. כי יחפשו את המקור של האהבה כביכול מבחוץ, ואנחנו לומדים שאנחנו לא יכולים לקבל מבחוץ אהבה, אנחנו אמורים לייצר אותה בתוכנו, וזה מה שממלא אותנו כישות שהיא אור של אהבה, והיא מייצרת מפעל של אהבה מתוכה, ומזרימה את השפע המשפיע לאחרים. אז להרגיש שאנחנו לא מדומיינים על ידי הרגש הזולת, זה שאנחנו מגיעים להבנה ואנחנו אומרים, אני מבין אותו, אני לא הייתי משנה שום דבר באיך שהוא היום, כי הוא ניצן והוא כרגע נפתח כפרח, ואז אנחנו לא מדומיינים, אנחנו חווים את האדם הזה בתוכנו, מוצאים את המקום הזה שהיינו בו, או עכשיו, או פתאום איזושהי הזדהות וחמלה והבנה, ולא שופטים ולא שמים תווית ולא לשון הרע, ואז אנחנו אומרים, אנחנו בהרגש הזולת באמת. עכשיו אני מניחה שאת שאלת על דבר יותר גבוה, על הרגש הזולת של נשמה שמגולגלת בדלת או בקיר, זה דברים גבוהים, וזה בהתאם לדרגת הזיכוך של האדם, שכמה שהוא מסיר מתוכו את החומר, הוא מתחיל להרגיש את האלוקות, שהוא עושה השתוות הצורה עם התכונות של הבורא, ומשיג דבקות בבורא, וכמובן הכל, גם הנושא של המזון שאנחנו מברכים עליו, אז אנחנו לא אוכלים את המזון, אנחנו אוכלים את האור האלוקי שיש במזון, שהברכה שבירכנו על המזון, היא זאת שתחבר אותו לתודעה שלנו, את אותו אור שנמצא במזון. אוקיי? אז כמה שאנחנו יותר מתקדשים בגוף ובנפש וברוח ובנשמה, אנחנו מתחילים להיות ישות אלוקית, שהיא לא חומרית בכלל. הגסות מתחילה להיעלם מהאדם והוא נהיה עדין, כי גן עדן זה עדינות. עדינות, עדינות, עדינות. להגיע לדרגה של עדינות, זה להוריד את הגסות שאנחנו נמצאים במחשבה, מחשבה גסה, רגש גס שהוא שונה מרגש עדין, מעשים עדינים, מעשה זה יכול להיות אפילו איך אני הולכת בבית, אני לא הולכת כמו איזה, לא יודעת מה, איזה קרנף או פיל שאני כל הזמן שומעת את הצעדים שלי, ואני לא מתיישבת בום כזה על הספה שעושה חור בה. בעדינות, בעדינות, אנחנו ישות אלוקית, אפילו איך אנחנו מגישים את הכוס, את הכוס לפה, אני צוחקת כי כשהייתי באירופה, יש להם שם נימוסים והליכות, עכשיו אני ישראלית ממוצעת כזאת, אז הגישו לי מרק, והייתי צריכה לאכול, אז אני ככה, את יודעת, אני ניגשת, לוקחת את הכף, אבל מקרבת את הגוף לכף בשביל שלא יישפך לי על הבגדים מעל הצלחת. ומישהו נתן לי בעיטה כזאת מתחת לשולחן, כי הלכתי איתו לארוחה.
ואז הבנתי ששכחתי, אני צריכה לשבת עם גב ישר ולקרב את היד עם הכף אל הפה, וחס וחלילה שאני לא אתכופף עם הגוף לכיוון הצלחת. אז הוא צודק, זה היה נורא גס, הדבר הזה היה נורא גס, והם עובדים על עדינות. מכל דבר אפשר ללמוד, ומבחינתי הבורא הכניס בי את הביתה הזאת, לייצג את האלוקות. ככה לאט לאט אנחנו מתיישרים עם הכל.